יש לנו פה מערכת לבדיקת פרונט, מידות של הרכב, בדיקת שלדה. זוהי מערכת לכיוון זוויות הפרונט מסוג הנטר, המשוכללת ביותר הקיימת היום. כל מה שקשור לסטיית הרכב, רכב סוטה ימינה, מושך ימינה, שמאלה או חוסר יציבות, אנחנו נראה את זה בשאר הזוויות. פה ממש ברגע זה אנחנו מקבלים תמונה כללית של הרכב, מקבלים פה את כל הנתונים של הרכב בצורה גרפית, ובזה רגע אנחנו מבצעים כיוון, עניין של דקות והרכב יצא תקין ובטוח לנסיעה.